מלחמת עזה, יום 44, והערב צה"ל מפרסם תיעוד מיוחד שכמוהו לא ראינו מנהרת טרור מתחת לבית החולים שיפא בעזה. כוחות צה"ל ושבק, אוגדה 36 וכוחות שלדג, יהלום ועוקץ חשפו תוואי מנהרת טרור באורך של כ-55 מטרים ובעומק של כ-10 מטרים מתחת לבית החולים שיפא. פיר המנהרה, שגרם מדרגות עמוק מוביל לפתח שלו, מכיל אמצעי הגנה שונים, לרבות דלת הדף וחרך ירי. פיר המנהרה הותר בשטח בית החולים מתחת לסככה והתגלה בו גם הטנדר הזה, טנדר טויוטה ועליו אמצעי לחימה רבים, RPG, מטענים, קלצ'ניקובים ועוד ועוד, טנדר שהיה אמור לצאת להתקפה במסע הטבח בשבת השחורה, אולם החמאס ויתר עליו. הערכה בצהל, כוחות הנוח'בה יצאו מכאן, מבית החולים שיפא, וגם חזרו אליו עם החטופים. הכוחות ממשיכים לפעול בבית החולים בארבעה מאמצים מרכזיים. 1. איתור ומידע על החטופים, 2. איתור אמצעי, אמצעי לחימה וחדרי פיקוד ושליטה, 3. איתור מחבלים שנמצאים במרחב בתי החולים, 4. מאמץ משמעותי לחשיפת התת-קרקע שמתחת לבית החולים והשמדתה. ההערכה בצה"ל היא שהפעילות בתוך בית החולים שיפא תימשך עוד ימים ארוכים. ההיגיון של החמאס בשיפא הוא לא הסתתרות בכירים, כמו שחשבנו כמעט עשרים שנה, אלא ניהול הלחימה. מקום מסתור לפעילים, מקום לאמצעי לחימה, מקום למנהרות ומקום להחזקת החטופים שלנו.